אנחנו נמצאים פה באחד הפרויקטים של היזם. כמו שניתן לראות מאחוריי, הבניין נבנה בסטנדרט גבוה, עיצוב אדריכלי יפה. חשוב לציין שהיזם הוא גם החברה הקבלנית המבצעת וגם היזם. יש לו מעל 10 שנות ניסיון. שלום, ברוכים הבאים. אנחנו נמצאים בדירת חדר של היזם. חשוב לציין בקפריסין, דירת חדר היא כמו דירת 2 חדרים בישראל, שזה אומר סלון וחדר שינה. אנחנו נמצאים כרגע בדירת 2 חדרים של היזם. בואו נעשה סיור בדירה. אנחנו נמצאים פה בדירת 3 חדרים. חשוב לציין בקפריסין 3 חדרים זה כמו 3 חדרים פלוס סלון בישראל, דירת 4 חדרים. בואו ניכנס פנימה ונראה את הדירה.